מזון, קטניות, אנחנו הספרדים כן נהגנו לאכול קטניות עוד פעם, גם בזה מנהגים חלוקים, מרוקאים, טוניסאים וכולי, אבל רוב ככל הספרדים אוכלים קטניות ואין בהם שום בעיה. עוד פעם, גם זה צריך שיהיה כשר לפסח, כל דבר אנחנו נקנה רק כשר לפסח. אחים, אל תסתבכו עם דברים, הכל לקנות כשר לפסח, מה שלא כשר לפסח, שימו בצד לאחרי פסח. דייסה לתינוקות, ודאי שצריך שתהיה כשרה לפסח. דייסה יש בתערובת של דגנים ותערובת של כל מיני דברים כאלה, לכן חייבים להיות דייסות כשרות לפסח במלוא מובן המילה. לשים את הדייסות שלהם כשרות בארון מכירת החמץ ולקנות דייסה כשרה לפסח. תרופות. רבותיי, תרופות, אין מה לשאול אותי. היום עשו קו טלפון או וואטסאפ שאפשר, שמה אתה, יש שמה רובוט, אתה אומר לו את השם של התרופה ואומר לך, זה כשר לפסח, זה לא כשר לפסח, זה כשר לפסח, זה לא כשר לפסח. אז ממילא אין בעיה. וגם צריכים לדעת שאדם שהוא חולה כרוני בר מינן ויש לו תרופות קבועות והוא חייב אותם והם טעם שלהם מר, ודאי שמותר לו לבלוע אותם בפסח ואסור לו להחמיר. צריך לקחת את התרופות האלה כי זה פסול מאכילת כלב. כתב הרב, לכתחילה יקנה את התרופות האלה לפני פסח והתכוון שלא לזכות בחמץ שבהם. גמרנו. כך צריך לעשות. מן הדין, אפילו בפסח עצמו כותב הרב שמי שזקוק לתרופה, אם התרופה הזאת טעמה מר והוא לא מרגיש טוב, מותר לו לקחת את התרופה הזאת. אבל אם זו תרופה מתוקה, ציצה וכאלה שהן טעימות, אלה ודאי חייבים הכשר לפסח ואסור ליטול אותם בפסח.